סגן שר חוץ דני אלון. בוקר טוב לך, אדוני. שלום לכם, אורלי וגיא. שלום. אתה כבר, קודם כל בעניין הפרוצדורה, אתם כבר יודעים להעריך במשרד החוץ מתי יפורסמו השמות, מתי יגיע המידע המדויק? אני מעריך שזה יהיה במהלך היום, אני מקווה שכמה שיותר מוקדם. בכל אופן, במשרד החוץ יצרו כמובן קשר עם כל הפצועים, ככה שאני חושב שכולם יודעים בדיוק מה המצב. אתה יודע, אנחנו שומעים כבר שאתמול שר החוץ, ליברמן, מדבר עם עמיתו הבולגרי, יחסים באמת עם הבולגרים, הם היחסים הטובים איתם, עוזרים לנו בסיפור הזה? מאוד. אני זוכר שלפני כשנה אני הייתי שם יחד עם, הייתי אומר, חצי מהממשלה הישראלית, במפגש של ממשלה מול ממשלה. מאז היחסים רק התהדקו בכל התחומים, לא רק כלכליים תיירותיים, אלא גם בביטחוניים, במודיעיניים. ואנחנו רואים גם את התגובה המהירה של הבולגרים בכך שהם סייעו, פתחו למעשה את כל האמצעים שיש להם. הם היום מעמידים לרשותנו מטוס בולגרי, כך שכל מי שרוצה לחזור מבורגס יוכל לעשות את זה, ואני מעריך שתוך שעה-שעתיים מי שירצה לחזור יחזור. רק לסיכום, אתה יודע, זה קיץ מאוד עמוס בנסיעות, במטיילים. מה אתה ממליץ היום לנוסע הישראלי, לבטל טיסות או להמשיך בשגרה כרגיל? בהחלט, אורלי, בהחלט להמשיך בשגרה. כמובן, לשמור על ערנות מתחייבת, על זהירות מתחייבת, לא להבליט נוכחות שלא לצורך. אבל אנחנו, לצערנו, כישראלים למודי ניסיון, אני חושב, הערנות היא הדבר הטוב ביותר. כרגע לא הייתי עושה שום דבר שמשנה מהשגרה. תודה רבה, סגן שר החוץ. עכשיו אני...